ראשית, אני לא יודעת כמה פעמים גרוסמן הגיש מועמדות. יכול להיות שלפני 3 שנים הייתה הפעם הראשונה שהוא הגיש מועמדות. אין לי אינפורמציה לגבי זה. מצד שני, יש גם שיקולים אחרים, כמו שיקולי לתת, אתה יודע, מעדה אחרת, או לתת לאישה, לתת למשורר מזרחי, כן, ארז ביטון, שהם שיקולים לגיטימיים. כן, אני. יא אללה, יא אללה. אני. תציג את ה... אוקיי, אוקיי, אני אספר. במקרה, חילותי. רגע, אבל אני יכול להשיג הנושא, בבקשה. אני כבר אבל חם. אז תהיה חם. תפור, בינתיים תתאמן פה בפינה. תיתן אגרופים לאוויר. כאמור, שר החינוך הודיע לסופר דוד גרוסמן שהוא זכה בפרס ישראל לספרות. פרופסור אדווין סרוסי הוא חתן פרס ישראל בחקר התרבות, ואומרת, ויש טענה ש... של מי? של חלק... של יהודית קציר. יהודית קציר. חברה בוועדה. את הפרס גם לעדות אחרות, נשים משוררים מזרחים. כלומר, היא לא מבסוטה מ... לא, לא, היא אמרה שעיכבו את גרוסמן כי היו שיקולים... אפליה הפוכה. כאילו נתנו הרבה למזרחים ולנשים. בשנים האחרונות. כן, זה מה שהיא אמרה. עכשיו תראה, אני מת על זה, זה מזכיר לי מאוד את שרי רז, שאמרו, למה את לא שמה על השטרות פרצופים של מזרחים? אז היא אמרה, אין! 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 היה הילד הקטן שלי, גם מחקו לנו את ההיסטוריה וגם אין! רוצה ללכת לשחק, הוא אומר לי, אין, אבא, אין! לא, כמו ההוא ממלטה יוק, הגרן של השלטי של הזה. שטורקים. לא מצא את מלטה יוק? אין, מלטה יוק. יפה, עכשיו אותו דבר, בוא נגיד גם לשרי רז וגם ליהודית קציר שיכנסו לצרור של השרשרת של גם גזעניות וגם טיפשות וגם חסרות ידע, ואני מוכן לעמוד מאחורי הדברים שלי. בדקתי את כל הזוכים. בספרות. ספרות ושירה. זה אותו פרס. 58 סך הכל. היה לי קשה, כי הייתי צריך לספור מזרחים. במקרה! אז אני אגיד לך מי היו... ערבי אחד יש. כן. אמיל חביבי. אמיל חביבי, וגם הוא היה איש פוליטי. נכון, זכה. ארז ביטון אחד, אני חושב. ארז ביטון זכה לקמפיין אכזרי של מירי רגב ועוד כמה חבר'ה דיאלנה. גם של עצמו. יפה. ויש את א' ב' יהושע בולי, by definition, לא רואה את עצמו כמזרחי. עכשיו אני עמדתי מ-58. 58-3! אמרתי, וואלק, בגדול. חצי-חצי יש שם. אין שם איזה אחד, איזה משורר, תקשיב, משהו. תקשיב, מה שעשיתי זה מרוב העצבים, ישבתי שם-שם, כאילו, אמרתי, שם-שם, למשל, אהרון אמיר כתוב. אמרתי, בוא, אני נכנס לשם. אמיר יכול להיות עיראקי. יפה, אבל הוא באלף, ואני בודק, ואם אני מסתכל על תולדות חייו, נולד בעיר קובנה. אמרתי, אולי הם התבלבלו וזה העיר קובה. אולי זה העיר קובה, כי באורפלה היה עיר קובה. יש גם את אלי אמיר העיראקי, אז זה יכול להיות. יפה, אבל הוא באלף, אבל הוא נולד בעיר קובנה שלא בעיראק. אז הורדנו אותו. לא, אבל לא נגיד על אחרים שהם לא טובים. זה, אתה מבין, זה שצריך לשים מזרחים, מזרחים. אהרון אמיר היה מתרגם חשוב מאוד. לא דיברתי על האיכות שלהם. עכשיו, אמרה עוד דבר, ברוב חוכמתה הגברת, תאריך. דוד גרוסמן הוא כבר מבוגר! הגיע הזמן לתת לו! סמי מיכאל בן 91. סמי מיכאל לא ציוני. אני יכול להתווכח עם העמדות הפוליטיות שלו לפה ולשם. סמי מיכאל לא רואה ממטר חבילות מהסופרים בארץ. ואם הגיע הזמן, הגיע הזמן. אל תבלבלו את המוח שקרנית. אוקיי, אתה יודע מה, אני מאוד לא אוהב את הדעות של סמי מיכאל, אבל אני מוכן לקבל את תרומתו לספרות העברית. ועכשיו ישאלו למה אני אוהב אותך? בגלל זה אני אוהב אותך. עכשיו יש עולם, אני לא אוהב אותו בגלל זה. תראה, אני רוצה להחזיר את זה. קודם כל אני מסכים עם אני. שמפלים את המזרחים באופן מסורתי, זה נכון. תאריך, תאריך. אבל יש פה עניין של השמאל ימין, ואני רוצה להגיד אותו בצורה פשוטה. כי היה פה איזה הנחת סלב, יש פה קטע מדהים. שאדם כמו גרוסמן, שהוא שמאל קיצוני, צריך להגיד את זה, שביום של הלינץ' תוקף את ממשלת ישראל, את ראש הממשלה, ואת עם ישראל שם השם בכל, אין לו שום מילה רע להגיד על הערבים, אז השמאלנים כותבים כל הכבוד לבנט על הממלכתיות. אמרתי, וואלה. ממלכתיות זה דבר יפה. ואז נזכרתי מה קרה לאריאל זילבר. שם לא הייתה ממלכתיות. שם הם יוצאו כמו ציד, ציידים, לעשות הכל שהוא לא יקבל את פרס ישראל. ואתה יודע מתי תהיה גאולה לישראל? אתה יודע מתי? כשגם איש ימין שמביע... תגיד את זה לגמרי. גם הוא יוכל לקבל פרס ישראל כמו גרוסמן. אין מצב, לא יקרה. זה התפקיד שלנו. ואתה יודע, ואני אוסיף לזה. כשאנחנו ידענו פה ממשלת שמאל, ומקום המדינה גם מזרחים, אבל גם אנשי ימין. נרדפו באקדמיה, אנשי רוח, תרבות, חונטה קטנה של שמאל אשכנזי ששלט פה, ולא רצו לראות לא מזרחים ולא אנשי ימין.
פעם, לפני 20 שנה, 30 שנה, אין סיכוי שאיש ימין היה מביא פרס כזה. אתם יודעים מתי יהיה כאן שינוי? לא, הבא שלי זה לא... גאוותנו! גאוותנו! כמו שאתה אמרת, נפתלי בנט, מהבית היהודי, אני שמעתי היום את הרעיון בגלי צהל, והיא אומרת, חברת ועדת הפרס, הוא שואל אותה, תגידי, היה חשש שנפתלי בנט לא יאשר את הזכייה? מה פתאום? נפתלי בנט, זו הבעיה של הימין. זה במשמרת של נפתלי בנט, וככה הימין. אין לי בעיה עם זה. אנחנו לעולם לא ניפול למקום של השמאל של סתימת פיות. גם שנכעסנו, איתמר, בנט בבלס, אנחנו רוצים שהכל יהיה הדדי. אפשר לתת לגרוסמן ואפשר לתת...